40-32, זהו המאזן ההיסטורי לזכותה של גלבוע גליל. במגרש הביתי של חולון זה עומד על 20-17, מתחילים. גלבוע באדום, חולון בצהוב. וויטינגטון להתקפה הראשונה. שרי מתקין שם, מעביר את זה לארצי. על המדבקות האלה. לא, זה לא האולם של גרן קנריה. זה המדבקות. מה, לא מבין את הסיפור הזה. ואנחנו 15 שנה עם פרסומות על הפרקטים. כזה דבר כמו השנה לא היה. אני חושב שפשוט השנה שמים לב לזה יותר. נראה לי שישינו משהו בחומר. זה לא הגיוני גור. אני זוכר גם אני בתור שחקן באימונים. אבל לא ככה, אבל לא ככה. מה, כל משחק זה הסיפור. הנה שמחון לוקח את הכדור שלו פנימה ומסיים בנקודות. יפה מאוד, זיימו לו שחקן גבוה, ניצל את זה לשתיים קלות. הולכים עכשיו עם ניסיון חדירה פנימה, פאול אטקינס ונקודות. אז ראית את קלי, קלי אומר מיי בד, מיי בד, פה תנועה יפה, הולך שמאלה, הפוך מהיד החזקה שלו. והנה הסל של שמחון שבעקבותיו, הנה החילוף, אחרי הסל של קלי הוא הלך לספסל ואמר מיי בד, מיי בד, טעות שלי זה על זה. דיבור על הקו עם קלי, שלא מצליח להשלים שלוש במהלך הזה, שחקן של 56% בקבוצה מקו העונשין. תשים לב, גלבוע גליל מתחילה עם וויטינגטון על מוביל הכדור, מה שהיא עשתה מול ירושלים, ששם אותו על בלט. וולדן, תראה לו את הזריקה. כן, הוא מאמר על הזריקה שלו. שוב כמו הכדור חוזר. גלבוע קדימה להתקפה, קרופורד כבר פותח בפינה. וויטינגטון מגיע כדי לקבל את זה אצלו. עכשיו קרופורד. עוד הוצאה אחת החוטה, יש עוד זמן על השמירה של סיוחון, וואו וגן שוקמן עם השלושה. היה באמת הרבה זמן על שעון ה-24. נכון, לוקח את זה לטבעת יוני של פריסה. פעם שנייה הוא מנצל את החילופים. דן כזה נגמר בכדור שיוצא החוצה. הנה שוב, הנה החילוף, שים לב, ופה יהיה עוד חילוף, ואז הוא מקבל את וויטינגטון, הוא לוקח אותו יפה לסד. שתי דקות בתוך ההתמודדות, 5-4 לאורחים. וולדן, צמחון, ארצי איתו. חליף וויית עכשיו להתקפה. הנה עושה שוב וולדן מרחוק, מאמרים עליו. עוד החלקה אחת, אבל הוא בסדר. וויטינגטון ליין ריבה עושה לידיים הלא נכונות. יש נקודות וגם עבירה פעולה יפה, נתנאל ארצי. כן, שים לב איך הוא נותן, שים לב איך הוא נותן אחרי החטיפה או ההחטאה, הוא נותן את כתף ימין ללח הזה של טי-ג'יי קליין, סכל, הופ, בעצם למותניים, מזיז אותו, מצליח להוציא גם עבירה וגם סך. חזק הילד, לא? אם אפשר לקרוא לו ילד. נער. כן. שישים ושלושה אחוז לשלוש. יפה. 8-4 לאורחים. הנה וולדן, כבר. עוד עירות כדור. גלבוע גליל טורפת את המגרש. זה מן הכלל. אריאל בית הלך מאחרי לחץ. שוב לחץ, שים לב. וזה מפתיע את הקבוצה בהתקפה. זה מביא לאיבוד כדור. 10-4, וולדן לוקח את הכדור. עובר יפה. חבש את האיש החופשי. שמחון מחזיר לו. ליין מתחת לסל, הנה הנקודות שלו. ירידה רשלנית של חולון להגנה, אבל יש שם צעדים, וחולון ניצלת. עשר שש.
גלבוע מבקשים לנקות את הפרקט. הרי בית הלכנו עם פונה למזכירות, מבקש שם שינגרו כי העסק חלק. הנה החלקה למדבקה. ספי שמש אומר אין מה לעשות, זה לא רטוב, זה המדבקה. שלח אותם לשבוע בגרן קנריה, יבינו מה זה להחליק. לא עוד, אין תפיסה יותר. כן. ששמעת המגרש שנפסל, עד שלא יוחלף הפרקט שם. מכבי תל אביב זה כבר לא יעזור. אולי ספרופולוס יעזור. אולי. בוא להתקפה עכשיו. דרך וויטינגטון. שוחמן. פופו. עם וויטינגטון. וולטן גבוה מעל כולם לכדור חוזר. נתקל שם עבירה ארצי. לא, עבירה, עבירה לחובתו של שוחמן. כמובן זו הייתה עבירה ראשונה. וולדן עם צמחון, ארצי שם מסה, גורם לו להסתבך, עבודה פשוט נהדרת של נתנאל ארצי. ראו קרופורד עכשיו קדימה להתקפה של גלבוע גליל, עד הטבעת. גלבוע גליל פשוט מלהיבה. כן. כיף לראות את הקבוצה הזאת. וראית את שמחון, אחרי שארצי נגע בכדור, הוא עשה טעות והוא המשיך לכדרר, ואז הוא איבד אותו. חמש 48 על השעון. אסקינס, עבודה טובה. וויטינגטון מסמן לארצי ללכת פנימה, קלי ושוחמן. כדור חוזר, חולון, הנה מתפרצת. שלושה אדומים כבר בהגנה. וולדן מצטרף עכשיו. היה פנוי לזריקה, וכולם אמרו, למה אתה לא זורק? כנראה שהוא ראה את הנתיב שם פנוי. שים לב, הנה פה הוא נגע בכדור, ופה במקום לעצור הוא ממשיך להקפיץ, ואז בא העיבוד. כמובן, גלבוע כל הזדמנות רצה. ארצי, מרים את הזריקה, קצר, ריבאונד קליין. וולדן, שולח עכשיו את צמחון, מכוון, וכל היה. חולון ביתרון. כן, וזה הקצב, וסוף סוף חולון רצה. מסירה יפה ושמחון חם. שבע נקודות לשמחון, יש לנו קצב טוב למשחק. שוחמן, מרים את הזריקה שלו וקולע כמו גדול. היתרון חוזר לאדומים, חטיפת כדור. שוחמן, הוריד אותו, יש עבירה אתקינס. מתחילים לבחור את השחקן המצטיין במשחק. מוכנים לעשות עוד במספר הטלפון שמופיע מטה, וגם זוכים בפרסים. לא תאמין שאתה עדיין בסלון. LG OLED TV. לראות זה להרגיש. דרך חדשה לתדלק בקלות ולצבור כסף. אפליקציית ילו. הכי נוח, הכי משתלם. הורידו עכשיו. יש! טוב, ניצחת. תצטרף לשירבית, תנצח. כוכבית 2003, שירבית. מה זה? למה לא רואים כלום? תהפוך את המצלמה. דוק
פייש. ביטוח ישיר עושים בסמארטפון. גם לפנסיה שלך מגיע אלטשולר שחם. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. יש 13, קראת עבירות קבוצתיות, 4 עבירות קבוצתיות כבר לחולון, 1 לגלבוע. ואתקינס, 2 עבירות אישיות. מירב, אנחנו איתך. דן שמר מתייחס לאיבודי כדור, אומר לשחקנים שלו, סתם איבדנו 4 כדורים, חייבים לשפר את ההגנה ועושה כמה התאמות. תודה. שעון 4:24. כן, פחות משש דקות של משחק. ניב, גלבוע, גליל, כבר עם 4 חטיפות. לא פלא. כן. הלחץ עובד מצוין, חולון לא מוכנה לזה. ולא סתם חוטפת. אחרי חטיפות, רצה, למתפרצות. כן. על הקו בריין קרופורד. שתי זריקות עונשין האלה, זה גם, זה נחשב סלים, זה נחשב לנקודות ממתפרצת, 9 נקודות כבר בגלבוע. שמחון. עולה שם עם וואט. נותנים לקליין. וולדק שלשה. עכשיו זה נכנס, עכשיו התחילו להקפיד. אבל ראית, אריאל בית אנחנו ידיים אומר לקרופורד, זה בסדר, זה בסדר. תשים לב, שלוש הזריקות שלו היה חופשי לגמרי. דוקמן משאיר את זה. וויטינגטון מצוין עם השלשה הזו. אריאל אומר... קלי. אריאל אומר, זה לא היה התרגיל, אבל הוא מבסוט. וולדן שם, לא מצליח, מתחת לסל, הנה מגיע התיקון. שון ג'ונס עם הסל. ניצל יפה את העובדה ששניים קפצו לחסום. וויטינגטון. קרופורד על השמירה, לא נכנס לו, ג'ונס מוריד כדור חוזר. חולון קדימה עכשיו להתקפה עם קליף. שם במאבקים כדי לפנות לקליף את הדרך והוא פוגע מעולה לשלשה. הוא חצי מהפוזיישן הזה רק דיבר עם השופטים. כן. 3-5 חולון, 3-6 גלבוע מחוץ לקשת. חילופים, הנה קליף מדבר עם השופט ועדיין מדבר, ואז הוא רואה שנותנים לו לזרוק ויש פה פיק אנד רול והולכים מתחת לחסימה, אז הוא קולע ועדיין הולך ומדבר. שלומי הראש במקום וולדן בחולון וגלבוע גליל, מילר על המגרש. מילר יחסית שחקן מבוגר במרכאות בסגל של גלבוע גליל, בן 31, אנחנו רגילים לראות זרים מאוד מאוד צעירים. שחקן עם קליעה פנטסטית. כדור חוזר. סיפון. ליין. זה את קלין. חזרה לסימחון, יש לו את הזריקה, יש לו את הקליעה. יפה מאוד, התקפה יפה עם בקדור ומסירה. וקליף וייד בעניינים, והוא ממשיך לדבר גם איתנו וגם עם הספסל של גלבוע גליל. עכשיו לשוחמן. זה מה שמסמן שם לעבירה נגד קלים, בוא נראה את זה. מוזמנים להמשיך לבחור את השחקן המציין במשחק, עושים זאת בטלפון הזה, וגם זוכים. רוצו, רוצו לסניפי דומינוס, ועכשיו פיצה אישית רק ב-15 שקלים באיסוף מהסניף. דומינוס פיצה. עסק מצליח, מתחיל במיקום מנצח. משרדים החל מ-129,000 שקלים. פרי נדלן. מובילים, מועילים.
יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות. חריף להתקפה עם ארוש. איזה לחץ, אבל יפה. די, נוציא את זה טוב. יש את 8 שניות לדרוק. שחל את ההגנה, היו שני שחקנים בוקים, גם ארוש, גם סימון. מילר. רואה את הנתיב הזה כדי לקרור את זה, סל גדול שלו. אז א', כניסה יפה, ב', שלומי ארוש חייב לשמור הרבה יותר טוב ברמת אחד על אחד, וג', גם שון ג'ונס צריך לעזור. וואי. ליין. נכון, מכניס את זה פנימה. ג'ונס עושה את התנועה. נראה הרבה יותר אקטיבי, כבר דיברנו עליו לא מעט המשחק נגד מכבי תל אביב. הוא היה אאוט לגמרי, הערב מגיע אחרת לחלוטין. גם זה, שים לב, זה בהתקפת מעבר, כמעט ולא הייתה חסימה ואין בכלל עזרה. זה דברים שמאמן קשה לו לקבל. קשון ג'ונס גם זה טוב פחות מדקה וחצי עד לסיומות של הרבע הראשון 26-25 לחולון, גלבוע עכשיו מילר מכניס את הכדור שלו פנימה עבודה טובה מאוד שם של וויטינגטון. ריבויינט. ארוש מביא את הזריקה, שלומי ארוש. במגרש הזה... כן, איזה אחוזים לשלוש. יש לו אחוזים פנטסטיים. כן, בכלל, תסתכל שתי הקבוצות. 5-7 לחולון, 3-6 לגלבוע. פניני עודף את הכדור, אבל את קרפלס ששם את השתיים שלו. איזה רבע, סליחה, תראה איזה נקודה. תראה את הסקור. נדר. התקפית. הגנות, כן. אנשים באים לראות צלים. נכון. לא הגנות. לא באנו לראות את זה. כמו ב-NBA נהיה, אתה יודע, עד הפלייאוף, 140, 130, 150. לב של 9 שניות בין השעונים. קבל עוד אחד. כן, אתה יודע, הגיעה עזרה, לא רצו לבודד את קליף ווייט מול קלי. ווייט מוסר לעוד שלשות. תומי ארוש כבר עם שתי שלשות. 75% לבוא לכדור האחרון, 4 שניות, ארצי. לא רואה את השעון. לא רואים את השעון. נגמר להם השעון. סיומו של רבע התקפי מצוין. הגנתי פחות, אבל מבחינת ההנאה שלנו, אנחנו כבר סמאס בחלונים. מדהים, 32-29, חולוניה. מתמודדים שמה זה רוצים לזכות בחופשה זוגית בארץ? מתנת וואלטוס. כל מה שצריך לעשות, לקלוע מקו החצי. חייבת להגיד שהרבה זמן לא היה לי זוכה. אז אולי הערב, קדימה, ראשון. אתה מוכן? איו, זה היה כבר שני. יואו, יש לי תחושה הערב, שלישי, מה איתך? הוא התאמן הרבה? לא, אוקיי, אוקיי, אוקיי. עוד תזכורת לנקידת הערב. הקווים עדיין פתוחים כדי לענות על השאלה הבאה, מי מהשחקנים לא צריך לשתי הקבוצות, סמסו ותסכו. בוס, דיוטי פרי נתב"ג, חנות ללא מע"מ, הוגו בוס. תמיד מנצחים כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. קיה סטוניק החדש, מ-107,900 שקלים. ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. עזריאלי, לימודי הנדסה באווירה ירושלמית. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה ירושלים. אז
הנה אחת מהדרכים לשבור את הלחץ עם בקדורים ומסירה יפה. קליף ווייט, ראינו פה מסירה, ואחר כך ראינו גם מסירה שלו לשלומי ארוש, ויש לו שלושה אסיסטים מתוך שמונה של חולון. הרב, אנחנו אצלך? אריאל בתלך מתמקד בדבר אחד, ההגנה צועק על השחקנים שלו, מה קורה להגנה שלנו? אתם לא עושים שום דבר, הם פשוט עומדים וזורקים, פתוחים לגמרי, יאללה חבר'ה. תודה. רבע שני יצא לדרך, חולון עכשיו עם וולדן. בדיוק, קליף ווייט ירד לנוח. ניני לוקח את זה על השמירה ושם את זה למרות השמירה הזו של בנלטי. הם לא מבינים שככל ששומרים עליו יותר חזק עם יד יותר לפנים, ככה יש יותר כוונת. קרפלס, מחטי, ריבאונד, חולון. ג'ון ג'ונס לוקח את הכדור החוזר. אמרנו, מאוד אקטיבי היום ג'ון ג'ונס, הרבה יותר מעורב. וולדן, הקצב המהיר עושה טוב לוולדן. חולון עם היתרון הגדול ביותר שהיה לה הערב, ואת אחוזי השלשות, וואו, 8-10. ג'ונס עודף את הכדור, ניני מקבל את זה, הולך על ג'ונס, עבירה על טיק מאחור. אני שוב אומר, ניב, הקצב המהיר וחולון עד המשחק הזה לא הייתה קבוצה שרצה ומנצלת התקפות מתפרצות, אבל הקצב המהיר עושה טוב לחולון. פסק זמן. שים לב לשלושה, עם היד לפנים, למצח, לעיניים. בואו נראה, מוכנים? כן? יצאו לדרך. ויש לנו שר ראשון, איזה זריז. שר ראשון של הצהוב, מזכיר הפרס שווה ביותר, מתנת ליגת ווינר סל, והם לא הולכים לוותר. מי אמר שיש צעדים במשחק הזה? קדימה, קדימה. 1-0, הוא לא הולך לוותר לך. וואנה, שחקנים טובים יש בחולון. אמיץ, אמיץ. אבל קדימה. חוץ שלי, נקרא לזה. קדימה, זמן קצר. ויש לנו מנצח. בוא אליי, בוא אליי. זה שלך. שכן לבוא את השחקן המצטיין במשחק, בטלפון הזה, ויד גם הפוסים. בלונה. Have fun. שיער! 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 אלפסין שמפו קפאין לטיפול בשיער דליל אצל גברים. הוגו בוס, דיוטי פרי נטבג, חנות ללא מעם. הוגו בוס. חולון עכשיו עם פניני. נתקל שם באלטית. בוא עכשיו תנסה לרוץ את זה אלטית, ממתין מתחת לסל, אבל לא רוצים להעביר את הכדור, פניני קרא את זה יפה. נקפיץ. שתי הקפצות יותר מדי. עובר. חזרה פניני. ארוש תופס פינה. הולכים לוולדן. גיא פניני. ושון ג'ונס. מחטיא, כדור חוזר. בידיים של וויטינגטון. לאו מילר. קרפלס, וויטינגטון. אלטית. מילר לוקח את הזריקה מרחוק, וזה נכנס. יופי, הוא קרא את השומר, יאללה. קרא את השומר יפה, והלך פייד, מסירה יפה. ולמה אמרתי שהוא בן 31? הוא רק בן 27. תבין, אחוזי שלשות, חולון 80%, 8-10, גלבוע כמעט 60%. טעות שם בתיאום מצוין, ארוש פשוט רוקד על המגרש. יופי, מהלך נהדר שם, וויטינגטון. אומר את זה בדנק. הקצב המצוין נשמר לנו גם ברבע הזה. וולדן. פעם זה בחוץ. עבור חוזר בידיים של ין מילר. עובר כל המגרש. ראית מה זה שגארד לוקח ריבאונד?
זה מבטל את המסירה, את מסירת האוטלט. שים לב, וולדן עם הרבה יותר ביטחון עכשיו, כבר קלה שלושה, שתי שלשות, כשגר נוקח את הריבאונד, עם הטיית כתף יפה, יופי של סיומת. ניצא לנס יונה, אקרמן, מה אצלך? תודה וכפיים לבנות יהודים ולהתנגדות. חזרה מפסק הזמן. 36 זו התוצאה. ההתקפה עכשיו חולון. מיני. לא טוב, עיבוד כדור. מיני בעמדה מספר 4. תמיד אנחנו רגילים לראות אותו עומד ככה עם הכדור למעלה ומסר כדורים אחדים פנימה, זה לא הלך הפעם. מצד שני, גלבוע גליל כבר כמה וכמה התקפות מפנלטית, מכיוון שאריאל בטלחמי רוצה את שני הגארדים הזרים שלו על המגרש. הכדור רוצה ללטית עכשיו עם שון ג'ונס, הולך למילר, מדבקה עוצר אותו קרפלס, שון ג'ונס תולח את זה לקליף, זהו הובר. ארוש בחוץ, הובר נחשף שם מצוין על ידי מילר. נראים לו להנחתה. הופה. שוחמן יחזור בגלבוע גליל. זה החילוף של בית הלחמי. קרפץ יורד. מגיע וואט, ג'ונס שם חוסם לו. שמונה לזרוק. הולכים לשלומי ארוש, הנעת כדור עד השחקן הפנוי, אבל הכדור לא נכנס. עוד פעם גלבוע הצליחו להוציא לקליף את הכדור מהיד על ידי שמירה כפולה. מילר. מכניס אותו עכשיו לוויטינגטון. העבירה עליו, כדור יפה של מילר. עוד הזדמנות לבחור את הסקה למציין במשחק, עושים זאת וגם זאת. ספורט, אפשר לנסות ענף חדש. בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. גם לפנסיה שלך מגיע אלטשולר שחם. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. שופט, תפרוש! במנור המבטחים, כן? יש שם קרן פנסיה? תהיו בטוחים, במנור המבטחים. תקונים מאירופה 79-70 לפנתנאיקוס על אולימפיאקוס. דיוויד בלאט בצרות צורות. וואו, וואו, וואו. 24 נקודות של פפס, לידי עם 20 לאולימפיאקוס. גרן קנריה חוזרת לקרקע עם הפסד 76-91 בחוץ לבסקוניה, יורדת למקום האחרון ומאזן דומה לקבוצה במקום האחרון, והנדולו 0 מנצחת בחוץ 90-72 עם 14 שלשות ב-46%. אורוגוואי עם 16 נקודות. עד כאן מבזק אירופי. יפה. מיני משאיר את זה עכשיו לארוש. וואט. איך אתה בקיא בכל התוצאות? חבל הזמן. אפשר להחליץ את מימה לשון ג'ונס. חבר יפה נוסף של סימחון. משך אליו שני שחקנים ומסר גם כדור, שאומנם לקח לו זמן להגיע, אבל כדור קשתי שאי אפשר לחטוף. עבירה.
25 דקות 41, ניני מחפש למי להכניס. ג'ונס. ארוש, יש לו את הזריקה החופשית. עולה, לא משאירים את הארוש חופשי באולם הזה. בטח לא היום. שלושה, מספר שלוש. ללא הפתעה. קרופורד. עברה עליו. שים לב, הייתה פה עזרה טובה של שון ג'ונס. וזה אמר לא בטוח. הנה השלושה של ארוש, יותר פנוי מזה אין. אתקינס חזר במקום שון ג'ונס. שים לב לנתון. חילוב גם אצל אריה בית הלחמי. ג'יימס קלי חוזר יחד עם קרפלס. אלטיט יורד וגם וויטינגטון. גם גלבוע גליל כרגע עם הרכב של גארדים פורוורדים. שוחמן וקרפלס קלי ושני הגארדים. קליט וואט, 5 נקודות יש לו הערב ל3 אסיסטים. שם מחפש מיקום בצבע, הרוש. נכון, לא מצליח לעשות מזה, אבל גם לא מצליח לתקן. והנה נתקל שם דווקא בשמחון. ועוד פעם מילר, צד לצד, איזה שחקן. 7 נקודות ברבע הזה, 9 בסך הכל. לחובתו של קלי. שים לב לידיים ככה שנוחתות על שחקן של חולון, ששם מתערבב בתוך הצבע, ומילר מצד לצד, שוב 15 נקודות ומתפרצות כבר. הנה, שים לב לנתון, 15-3 מתפרצות. שבע, קליף וייט להתקפה. עוד עבירה. מילר שם עם סימונים לכיוון הספסל, אל תוציאו אותי, אל תוציאו אותי, אבל בית הלחמי, תכניס את הווידינגטון במקום. לא רוצה שהוא יחטוף עבירה, אבל זה חלק מהעניין. גלבוע גליל מאוד מאוד אגרסיבי, כל הזמן עם ידיים על הכדור. או על הידיים של חולון. מה, גלבוע 15-3 במתפרצות, נכון? דיברנו על זה, ואתה יודע שנשרקות עבירות כאלה, כמובן שיש פה כל הזמן גם לחץ של הקהל על העבירות. לא היה כלום? כן, הוא התבלבל, הוא רצה למסור, בסוף התחרט. שים לב, רצה למסור פנימה. הופ, אבל התחרט. כן, לא החליט אם הוא זורק או מוסר, לא הייתה עבירה בכל מקרה. לא. ואתה טובה של השופטים, כל אופן כפול בעיבוי עיבודי כדור, מאשר לגלבוע. וויטינגטון. שוחמן. הנה עם וויטינגטון. גם פה לא היה כלום, זה בסדר. יאללה, פיני מצליח איכשהו להעביר את הכדור הזה, זהו קליף וייט. הולכים לארוש, הוצאה לפיני. קליף יעשה את זה מסודר, 10 נותרו להתקפה. יש לו נקודות, גם עבירה. כל כך יעיל, ראה מולו שחקן גבוה, וכן... יכול להיות שיש פה שריקה שהיא לא קשורה לכלום, אבל זה מגרש ביתי, וגם גלבוע גליל נהנית במגרש הביתי שלה. לנצל את האיטיות. חוזר לעניינים קליף וייט. לאט לאט, כן. הערב 7 נקודות עד עכשיו. כן, והאסיסטים כבר אמרנו.
46-42, 3-47 על השעון, וחולון חייבת להעלות את הלחץ על הכדור עם שתי עבירות בלבד. ועוד אתה אומר את זה, בופורד הולך שם בלי שום בעיה. וואט. לימוד כדור נוסף. גלבוע עם ארבעה אדומים מול שני צהובים. בופורד גומר את זה בלב. פסק זמן, דן שמיר. פסק זמן, דן שמיר. עצר פה מתפרצת קלה לצד שני. עוד תזכורת לחידה. הקווים שלנו עדיין צריכים כדי לענות מי מהשחקנים הבאים לא שיחק בשתי הקבוצות. הם מוזמנים לענות וגם לזכור. ריזת גבינה כתום או לא? כתום, שלא ימרחו אתכם. תמיר. פיפה 19, עכשיו בחנויות. בספורט אפשר לנסות ענף חדש. בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. בלו נאם, have fun. בוים בוים, מנדלבוים. עכשיו גם בנתיבות. שיהיה לכם לילה טוב ממנדלבוים. אתם סופגים 86 נקודות במשחק. איזה התאמות עשיתם לשפר את ההגנה? זה מה שאנחנו עובדים עליו כל הזמן. אני חושב שאנחנו צריכים בהחלט להשתפר בצד הזה, אבל זה חלק מהסגנון שלנו, יש הרבה יותר פוזיישנים. ואם אנחנו רוצים היום לצאת מפה עם סמד ניצחון, אנחנו לא יכולים לאפשר את המספר הזה שיש נקודות כמובן. טוב, השיפור בהגנה לא ממש עובד, אבל התקפית. בקבוצות שגולות כל אחת 46 נקודות. קצב של למעלה מ-100 נקודות במשחק. ואם אתה שואל איך גלבוע גליל עושה את הנקודות, קודם כל 15 נקודות במתפרצות. אמרנו 15-3. כן, חולון, או שאולי אפילו עכשיו זה 17 אחרי השתי נקודות. אוקיי. 17 נקודות, ותשעה עיבודי כדור כבר לחולון, שגלבוע גליל קולעת העיבודים האלה 10 נקודות. מרב סביר, אנחנו אצלך. דן שמיר לא מרוצה מהגנה, לא מבין איך מגיעים כל כך בקלות לטבעת, מבקש מהשחקנים להיות אגרסיביים, לא לאבד ריכוז ולשמור על הכדור. בא מאחור, עושה את זה יפה, קלי, אפילו אריאל בית הלך וככה אומר, וואו, תהיית מהצד הזה. עוד שתי נקודות מתפרצת. וואט. שעון מרחוב, לא טוב, הרוש לא יגיע לכדור החוזר. בופורד ראשון, שוב, כל המגרש. קליין ריבה, מאבד את זה, לוקח לו את זה בופורד, וגם זורק. וגם קולע ודופק לו מבט גם. אז אולי אפילו הייתה עבירה במתפרצת, אבל אם לא היו נקודות במתפרצות, אז יש 3 נקודות מאיבוד. 51-46 גלבוע גליל. תענוג לראות את הקבוצה הזו. בצד 19-6, גם כשהייתה תקועה, סוג של איזה רגע משבר. כן, היה 38-29. שים לב להריצה. 19 נקודות במתפרצות. פה ספק עבירה, ספק לא. ופה טי.ג'י קלן, הופ, לא מרוכז. וארצי נותן את הכדור, הוא יודע. הם לא מורידים את הרגל מהגז לשנייה. זה לא משנה אם בפלוס 10 או במינוס 10. וזה מה שמאוד יפה, הקבוצה של אריאל בית הלך. אני צוחק שקופור זה חלק גדול מאוד במה שראינו פה. אתה יודע, שהגלבוע ירחו את מכבי תל אביב, אז הייתה התייעצות, ומישהו ממכבי תל אביב שאל את חיים אוחיון, תגיד, קרופורד הזה כמה מרוויח? אז הוא נתן לו את הסכום, שאלו אותו, זה לשנה או לחודש? לא, זה לשנה. אפרופו קרופורד. שוחמן. עכשיו נוחת על ראשה של אחת המועדדות, אבל הכל בסדר. יפה, עם יד ימין כל המהלך, ראית את ג'י.ג'י קליין עם יד ימין למעלה, הוציא אחת סוף. שון ג'ון שחזור בצהוב במקום אתקינס. שתי נקודות בלבד לאתקינס, לא מעורב התקפית. שתי הדקות האחרונות של המחצית הזו. קלי חותך משוריין, חזק מאוד, אפשר להוריד אותו. אם שון ג'ונס היה מסתכל, הוא היה יכול לחטוף את הכדור, אבל הוא גם לא היה מרוכז, ועד שהוא נוחת, קלי לוקח אותו. קלי נראה מאוד מאוד כבד, אבל ראית.
הרגליים. וולדן, חזרה אליו. שניים מגיעים. נחל להגיע הוצאת הכדור החוצה, הנה מגיע לסימפון. פניני היה מוציא מזה עבירה. עבירה רגילה של וולדן. אז וולדן, זה עבירה שלישית שלו. הוא אומר, לא עשיתי כלום. לא בטוח שהוא לא צודק. הייתה שם יד קטנה. אבל עוד פעם, אני אומר, חולון עכשיו רק עם עבירה שלישית קבוצתית. והיא הייתה צריכה לנצל את העבירות הנותרות לה, לעצור סלים, לעצור מתפרצות. עבירה גבולית כזאת, צריך לומר. גלבוע גליל מעבר לתחומות קבוצתיות, חולון עם שלוש. עוד מעט נהיה בנס ציונה, שם נפתחה מחצית השנייה. קלי. והוא קרופורד. אתה מבין איזה כניסות צריך לעצור בעבירה? דקה ברבע. חליף וואט להתקפה. הגנה, תשמע. שלוש, שתיים, נזרוק. שנייה על השעון. מעיף את זה עם הבאזר. הגנה פשוט פנטסטית, ותראה את ההתקפה. ארבעה מול שניים. וואו, גלבוע גליל, הצגה. הצגה. ספק צעדים, ספק לא, אבל 25 נקודות. הצגה. וראית את ההגנה, ועברצים, ומחליפים, וחוטפים. 57-48 שמחון, פנימה לקליין שימו לב, אחרי ההחטאה הזו של שמחון עוד מעט הנה ההחטאה, תראה את ארצי עם הלחץ ריבאונד קלי קורא את ההחטאה לא, זה לא צעדי עדיין על הקו גילר מבקש לחזור בגלבוע ג'ונס כדור חוזר בלט של 10 שניות בין השעונים, קליין מחטיא את הכדור הזה ושוב גלבוע קדימה, לפני של 2 שניות בין השעונים שוחמן משאיר את הכדור שלו עכשיו לקרופור לחולון יש עוד עבירה אחת לתת שני מיסמצ'ים, גם קליין על קרופור עכשיו כבר אין סימפון על קלי איך הוא מחייר? 8 להתקפה לוקח את זה ומחטיא את הכדור, שנייה האחרונה, וזהו, סיומה של המחצית הראשונה, תקרופות, צריך לדבר עליו, אחראי בכלייה ובמסירה ל-28-57 נקודות של מגיפו, יש לו 16 נקודות, 5 אסיסטים, בלי אף עיבוד. ובכלל היחס עיבודים אסיסטים של גלבוע גליל, 17 אסיסטים, 4 עיבודים בלבד. יאללה, מחצית שנייה. נמשיך לדרך. ללכת פנימה, ארצי עושה את זה, משיג את השתיים, גם עבירה. אז בסדר, אז הוא לקח אחד על אחד את קליפו העת שזה לא צריך לקרוא, אבל תסתכל, אין אף שחקן אחר באזור. חייבים, שחקנים חייבים להראות את עצמם בתוך הצבע, או ליד, משהו. איזו התפתחות יפה של ארצי בגלבוע גליל. ראית את הנתונים העונה, 53% מהשלוש. משחק אדיר היה לו נגד מכבי תל אביב, וגם הערב הוא... בסדר גמור בטח. 60-49. עוד מחליף כדור. אתה רואה, גלבוע גליל לא הולכת אחורה, אחרי סל הולכת קדימה ללחוץ. וולדן. וואט. ג'ונס.
שמה, מתגרגל פנימה כדי לקבל את זה, פנימה מחפש אותו, אבל מוסר ישר לידיים של קלי. הנה ההתרוממות מרחוק, מלמוד שלשה אחת, פואקין שוחמן. גם מתפרץ. לגמרי, 11 נקודות לשוחמן, 3 מ-3 מחוץ לקשת. משולש בהגנה של גלבוע. שמחון. ג'ון ג'ונס. לשמחון שלושה. קצר. שמחון קלי. שוב גלבוע שולטת לגמרי. גם עם פתיחתו של הרבע השלישי. פני נחיקה לו שם. פרט. עכשיו, שלשה שלו, או שתשרוק פאול או שתעשה הזרה, או שתעשה הזרה. דופק לא קונה. וויטינגטון, מחטיא, ריבאונד ג'ונס. וולדן. פעם שלישית אותו תחיל. הנה פינה אחת, שמחון פינה שנייה. לשון ג'ונס, מניח את זה, כמעט לא מבטילים אותו. כן, זה פעם ראשונה, אבל שהוא באמת חוסם, ומתגרגל עם שחקן נמוך ממנו, ומוסרים לו. דניאל ארצי, וויטינגטון. שני עיבודי כדור שלו, והחטא. רגע, רגע, רגע. רגע, יש עבירה טכנית. עבירה טכנית, כן. פה אנחנו רואים את אחרי העיבוד, את השלשה, גם אחרי 4 שניות, ובינתיים הייתה... בוא נשמע אותם רגע. זה סיבור של פלופ, הוא יכול. אני אזרוק אותך. לא הבנתי, הוא נתן עבירה טכנית. נתן עבירה, פיני שם להתווכח, ושמש מזהיר אותו. לא, לא, עבירה טכנית. שוב את המהלך האחרון, שימו לב מתחת לסל מה קורה. הנה פיני ניגש עכשיו אל השופט, כנראה צעק משהו לשופט, לאלכס נפתלי, שסימן במהירות על העבירה הזאת. קרופורד, אתם ממשיכים לפחות את השחקן המצטיין במשחק, מוכנים לעשות זאת במספר הטלפון שמופיע מטה ולזכות מפרס מטה. עזריאלי, לימודי הנדסה באווירה הירושלמית. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה ירושלים. בלק פריידיי בהייסנס. מסך 4K 75 אינץ' במבצע רק ב-6,490 שקלים. יש! טוב, ניצחת. תצטרף לשירבית, תנצח. כוכבית 2003, שירבית. וולדן, בלק. של מפתח מבחינת ניצחונות. זה עוד יהיה של חולון. עבודה טובה של שמחון. שוחמן עכשיו מעורר את החברים שלו. לחץ על הכדור של וולדן. לא רוצה לייצר מומנטום. נכון, ומניעת כדור של שמחון. כמעט 3 דקות בתוך הרבע הזה. 64-53. אורי וולדן. יורה וקולע. שלושה שלישית שלו. שים לב עכשיו כמה לחץ וכמה רעש. בואו נראה מה גלבוע גליל, איך היא מגיבה. עולון מתקרבת. ארצי לשלושה. זה מן הכלל. יוצא מן הכלל. איזה כיף לראות, באמת.
כל מה מדברים על שחקנים, הנבחרות הצעירות, איך הם מתפתחים, הנה דוגמה נהדרת. כיף לראות. אופות כבר עם שישה אסיסטים, זהו סימפון עובר את ארצי, כדי לשים את השתיים. ניצל יפה, הילר ייכנס בגלבוע. שים לב איך סימפון מנצל יפה את זה שארצי הולך לעזור וחוזר אליו. ועוד שתי נקודות בחדרה. הילר ייכנס מיד אחרי פסק הזמן. הנה השלשה, בקלאץ'. תזכורת לחידת המשחק. אם השחקנים הבאים לא שחקים בשתי הקבוצות, זה לא הרבה אפשרויות וגם הפוסט. אנחנו בפרימור לא עושים כלום חוץ מלשחות תפוזים טעימים. את חייבת על הים, בקיסריה, עם מסוק. גם בקופת גמל ההשקעה, תהיו בטוחים במנור המבטחים. טיובורג בלאק. אם אין לכם תביעות ביטוח בשלוש השנים האחרונות, הצטרפו ל-AIG ותקבלו 700 שקלים הנחה בביטוח המקיף לרכב. מזדה נאו 2019, שבוע המחירות על כל דגמי מזדה, 23-30 בנובמבר. מירב, אנחנו רוצים לשמוע את הדיווח. דן שמיר קצת מרגיע את השחקנים, מי שלא אומר משחק חכם, הכל מנטלי ובלי טעויות, ועושה כמה תמות בהגנה. תודה. פניני. טוב, יש פה דברים מבלבלים מכיוון שיש פה שריקות מהיציאות. לא, שום דבר. זה שופט אבל שהוא נוהג לראות את פניני בטלוויזיה, אז הוא כבר... כן, אמרו לו תיזהר מפניני. הוא כבר חצי אשר. אז הוא כבר כן. הוא כבר בא עם זה מהבית. סימחון, גו. מרד, זה עם קצת עזרה מחברים. יפה, ומי שאחראי על הסל הזה זה שון ג'ונס עם היציאה והעזרה בפיק אנד רול. קלי. התחילו לשמור בחולון. נשמר על ידי שון ג'ונס, לוקח לה את הזריקה, קצר. ריבאונד וולדן עכשיו קדימה. שבע לזכות הגלבוע. ווייט עכשיו להתקפה. עוד נתיה חלוף כפול. בגלבוע גליל בינתיים. שון ג'ונס, אולי... לפחות מה שאני ראיתי, נג הכי טוב שלו עד עכשיו. כן, זה לא ספק. אז זה גם ה-10 נקודות, ומנצלים את זה יפה. הוא חוסם, והוא מושך שחקנים אליו, הוא גורם לעזרה על הגרדים, והוא מקבל כדורים בקרש סל. או במקרה הזה בלי קרש. חולון יוצאת למסע בליגת האלופות של אירופה. משחקי הפועל חולון בליגת האלופות. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. שחקן מוכרח ו... אתם מכירים אותו ואנחנו מכירים אותו בשחקים מקומות טובים, גם פה וגם בספרד ואיטליה. ו... אני בטוח שזה יבוא, הוא קולע באחוזי כלי הנמוכים ביחס לקריירה שלו, הוא תמיד באזור ה-60%, הוא מקבל סך הכל זריקות בצבע, אני מחכה לאיזה משחק כזה שזה יקרה, אני מאמין שזה יקרה, אני חושב שהוא שחקן טוב, ושחקנים טובים בדרך כלל גם אם עוברים איזשהם חבלי לידה והתאקלמות כאלה ואחרים, בסוף מוצאים את הדרך שלהם, והלוואי וזה יקרה היום. אז הוא מחכה, והנה הוא מקבל אותו בסבלנות. משחק מאוד מאוד יעיל, סולידי. רואה, מוצאים אותו על גארד. לא עבודה קשה כשאתה מתחת את הבא. 5.36 על השעון. קרפלס. אתה יודע, במחצית הראשונה, גם העבירות היו ככה.
חולון היו עם יותר עבירות קבוצתיות בגלבוע גליל, אבל חולון לא ניצלה את זה. ברבע הזה היא מנצלת את זה להגנה הרבה יותר טובה. שוחמן. אל הטבעה. נעצר שם פעם אחת. וולטן מצליח להשתלט על הכדור. שולח את זה עכשיו לשמחון. איזה גג מדהים. וואו, מילר מתרומם. ועושה לו פוסט טראומה. תראה את זה. גם פה חסימה יפה. כן, תכף תראה. אופה. ופה גם עוד הנחתה. במחצית הראשונה זה היה קרופורד, נכון? סמל הקרב. פניני מכניס את הכדור. לאו וולדן. איזה כדור. כדור נהדר של פניני. וזה רק שלוש. פח, זריקה אחת בלבד. אתה מבין מה זה דחיפה של הקהל? פריצת 15-4 לזכותה של חולון. מי לוקח אחריות עכשיו בגלבוע? עבירה שון ג'ונס. על וויטינגטון. אתם ממשיכים לפרוט את השחקן המצטיין במשחק? זה הזמן לסמס, לענות ולזכות. איפה אתם בבלק פריידיי? בלק פריידיי, במחסני חשמל. מחסני חשמל. Freedom is basic. Hoodies. כמו בביטוח הרכב, גם בהלוואות פשוט להשוות. מובי, משווים וחוסכים. ‫67-64. ‫וולדן מסדר את הפריזורה. ‫וויטינגטון לא מסדר את עצמו מהקו. ‫עכשיו חולון יכולה להשוות את התוצאה, ‫לחץ של גלבוע גליל. ‫פניני מבקש את הכדור. ‫הולכים לשון ג'ונס, ‫עדיין רחוק מהטווח שלו, ‫פניני שם בצבע, ‫אבל סימפון טועה ומאבד. ‫עבירה וולדן. ‫רביעית שלו. שתי זריקות עונשין. נזהר אבל לא הצליח. 67-64. וקרופורד עוד כדור אחד. ‫15 נקודות הערב לקרופורד, ‫7 מ-8 מן הקו. ‫69-64. ‫שמחון. שוב פעם ארבעה גרדים ושון ג'ונס חוסם ובינתיים הגלבוע לא מסתדרים עם התרגיל הזה כי אם לא הייתה עבירה היה שם שון ג'ונס עם גרד על הגב שלו להעביר את זה עכשיו וואט תחי אותו ג'ונס לכדור חוזר זו עליו שלוש עבירות לפני השריקה אבל הוא זוכה בשריקה בזמן הנכון מבחינתו לשתי זריקות עונשין על הקו ארבע דקות אחרונות קרופורד מימה לארצי מתחת לסל עוד ניסיון אחד שלו וקלי מתקן
61-66, האם נעצר המומנטום? שתי זריקות של וייט שהוא ניסה להוציא עבירה. מילר לשלוש, לא נכנס, פיני כדור חוזר. הובר. זה סיכון. פיני מקבל את זה מרחוק לשלוש. אל הטבעת, קלי שם מתארחת לצהל, אבל שימו לעבירה. את הנקודות. היה חצי משיכה, קצת צעדים, אבל איזה יופי. סכל, הנה המשיכה. אולי צעדים, החטאה, אבל פה עבירה בזריקה. קלי על הקו. תחכה. שלוש החטאות כבר מעונשין לגלבוע. הרין ותלחני הצליח לעצור קצת את המומנטום של חולון עם החילוף של קלי עם וויטינגטון. חילופים. שוחמן על המגרש. מילר יורד. ניני מנסה לשלשה. הכדור הזה בחוץ, נעדף פעם אחת. סגירה יפה שם, כדור חוזר. הנה חטיפת כדור, שמחון עכשיו קדימה, יש לו את קליף וואיית איתו. לוקח את זה קליף, עבירה ארצי. אולטו. עכשיו שתי הקבוצות עם ארבעה פאולים קבוצתיים. ואתה מבין, אומנם נשרקה עבירה, אבל עצרו פה סאם. אז ראינו את אובר נכנס, ועכשיו רואים את קליין נכנס. שלום יאו, שהיה בסדר גמור במחצית הראשונה, עדיין על הספסל. לפחות בהתקפה היה בסדר. וואט, ברור הרי שהוא מוציא עבירה לשתי זריקות עונשין. תן לו פנימה, נו. שניים. זה עוד פעם עזרה. קובר. פאול בזריקה, ונקודות. קודם כל אמרתי לך ברור שהוא מוציא עבירה. להגיד לך שהייתה עבירה לא בטוח. למה? כי הוא נכנס לתוך הגוף של קלי. אבל זה בסדר, יש את העניין הביתי וזה חלק מהעניין, אמרתי לך כבר במחצית הראשונה, גם בגלבוע גליל יודעים. אתה יודע, היה פעם משחק של מכבי תל אביב נגד הפועל ירושלים במלחה, וטוד וורניק שלק עבירת תוקף על זה להריל מקדונלד, אני לא אשכח את זה. שתיים 12 על השעון, לציומו של הרבע הזה, 72-70, קרפלס. שוחמן עכשיו יחליט את הכדור. שתי הדקות האחרונות, של הרבע השלישי. המסמים השופטים. נראה, נקודות ועבירה. קודם כל הייתה עבירה לפני הצעדים, נכון? היו צעדים, אבל הייתה עבירה לפני, השריקה באה באיחור. שים לב, פה עבירה, פה הצעדים, ופה זה כבר סל. מה אתה אומר? אחרי העבירה היו צעדים.
75-70, זו התוצאה. עבודה נהדרת, חטיפת כדור, קופורד יגמור את זה, גומר את זה. תשים לב, אחרי זריקות עונשין, הם לוחצים. למה אנחנו יודעים את זה ובחולון לא מוכנים לזה? שים שחקן באמצע שישבור את הלחץ. ושוב אין שחקן. בוגר מכניס את הכדור. הולכים עכשיו לסימפון. וייט, מוציא את זה לסימפון, מרחוק, מדויק לשלשה. כמה ביטחון יש לסימפון היום עם 15 נקודות, שהוא משחק בעמדה מספר 3, דקוואן ג'ונס לא משחק. קלי מתחת לסל, מחתי, כדור חוזר, אטקינס. איזה שחקן אבל הקרופורד, איזה מסירה הוא השאיר אותו שם. סימפון. הולך לקליין, יש לו יד משלוש, לא לוקח את הזריקות היום. אבל הוא רק נכנס, הוא עדיין לא מרגיש בטוח בעצמו. הנה החסימה בשביל לקבל את קרפלס מול ווייט. והנה מגיעה עזרה, והנה האסיסט. והנה קליין, מתחת לסל, אומר עבירה. גוריון שם קרוב, לא שורק. הרואים בחמש שניות, שש עשיריות. קליין מכניס. וואט, יש לו זריקה פנויה, אבל לא נכנסת לו. קליין לעוד כדור חוזר. שוב קליף. שמחון רוצה את הכדור בחוץ. קליף בין שלושה שחקנים. נסיים את זה. איזה רעש. 77-75. 14 שניות אחרונות. 10 להתקפה, קלי! איזה שחקן הקרופורד הזה. כדור ענק של קרופורד. 6 שניות אחרונות, חולון להתקפה האחרונה. הובר שלשה, בחוץ, קליין לא לוקח את זה. סיומו של הרבע השלישי, ואיזה 10 דקות ממתינות לנו. אחלה של קצב, וחולון מנצלת את האנרגיות מהיציאים ללחץ ולרבע של 26 נקודות וקצב טוב מבחינת. ספר של הכסף למימוש פקדי ספורט מתנת קיה מוטורס. תמר, אתה מוכן? כן? אז קדימה, צא לדרך, מאיפה שבא לך? וואו! ואני חשבתי שיהיה לך קשר. קדימה, בוא נזיז את המאה קצת יותר קדימה. הנה, מכאן. לעדכון לרגע לפני שאנחנו מוצאים את הרבע כאן למגרש. גור, בואו נדבר רגע על הקאמבק של חולון, איך זה קורה. אז אם במחצית הראשונה גלבוע גליל רצה ל-25 נקודות, אולי אפילו 25 נקודות במתפרצות, ברבע השלישי שאך הסתיים, היא עשתה 6 נקודות בלבד במתפרצות. וזה חלק מהעניין, גם הירידה להגנה, גם כמובן סלים, חולון מאבדת. ברבע הזה... כדורים. מירב, אנחנו איתך. זה גם לא מעט. דן שמיר קצת מסדר את ההתקפה שלו, ומבקש מהשחקנים להמשיך אחד על אחד בהגנה. 10 הדקות האחרונות במשחק הצמוד הזה. הולכים להרוש מהפינה.
מחתי, קליין מנסה להגיע לכדור החוזר, ידיים אדומות מקדימות אותו, וקרופורד קדימה להתקפה. 24 נקודות הערב לקרופורד. אטקינס לכדור חוזר. אליף וייט, ארוש נפגע בפנים, שופטים מוצרים את זה. שש. כאן הזה לא נגמר בנקודות בסופו של דבר. תשמע, אם חולון רוצה לעצור את החדירות האלה של קרופורד, וזה הכל, אתה רואה חדירות ככה, היא חייבת להביא עזרה כמו שאגב גלבוע עושה, שיש בידוד. לוקח את הזריקה מרחוק וקולע. שלושה רביעית שלו. נכון? נכון. איך מוציאים את הכדור מהיד של וייט. ממשיכים לבחור את השחקן המצטיין במשחק. שמים למספר הטלפון שמופיע על המסך וגם זוכים מפסים. לרכב שלך מגיע כרטיס אדום עד 200,000 שקלים לקניית רכב. מימון ישיר. כשמדובר בחיסכון לפנסיה שלך, הראל קרנות פנסיה. מזדה נאו 2019, שבוע מחירות על כל דגמי מזדה, 23 עד 30 בנובמבר. שומי ארוש על הקו. 11 נקודות הערב לארוש. פעם ראשונה על הקו, זה הולך טוב. וויטינגטון. לאו קלי. עבירה שם בדרך. שמיר יחזיק עוד צעד, הוא מסתכל על השעון והוא יחזיר את שון ג'ונס. מכיוון שאטקינס, כמו שכבר אמרנו, לא כל כך בעניינים, עבירה שלישית שלו וגם בהתקפה שתי נקודות בלבד, זה הזמן של שון ג'ונס. שייק אנד בייק של הכתפיים, הופ. דייק. אתה רואה, עכשיו כבר הם מודעים לעניין שיש לחץ על כל המגרש. והנה השחקן באמצע ששוברת עליו. ארוש. ריפריינט. רק עכשיו מתחילים את ההתקפה, הלחת בעצם מעכב את ההתקפה. הופה. זה עוד בחוץ. עוד ניסיון אחד תחת לסל. חותך את ההגנה, אבל מחליק שם ונופל. הוא לא יכול לעצור אותו לבד, וזה שוב, וגם יש שריקות כל הזמן מהיציאה, והוא חייב לקבל עזרה. תסתכל. וואה, עבירה. שחקנים האחרים בחולון צריכים להראות את עצמם, להוציא את הכדור מהידיים של קרופורד. מיני על המגרש. מועט יורד. קרופורד. אגב, שוחמן הערב 4 מ-4 מחוץ לקשת, עד הערב 7 מ-21 עונתי. וגם זה אחרי שיפור בשני המחזורים האחרונים, 4 מ-9.
משתפר. משתפיח. כן, בינתיים קרופורד מדדק כאן לידינו. רגע רבת הלך מניגש אליו. תזכור שכשהוא יצא היה 86-77. זו התוצאה. וולדן, בדקות שלו, פלוס 7 לחולון. ארוש, מחטיא את הכדור. אתה זוכר שחולון הייתה עם 80% מהשלוש? אז עכשיו היא עם 40. שזה אגב גם האחוז גבוה, אבל הכל יחסי. שמחון עומד לחזור בחולון. שומע את השריקות? איזה כדור. שמע, איזה שני גרדים. 88-77. ארוש. חילוף, עוד חילוף, והנה עוד חילוף. עם ארוש. עברה אליו. קלי עכשיו לוקח את הקדימה. קרפס ממתין כדי לגמור את זה מתחת לסל. עושה את זה מצוין. בגלבוע. טסה בדיוק בזמן, 90-77. תשמע, תסכל את הריבאונד, וקרפס כבר שם. והנה הוא מוסר לו. אז יחכה. פסק זמן טלוויזיה. נתקיים לכם שוב את החידה, עם השחקנים הבאים, לא סליק משתי הקבוצות, הקווים עדיין פתוחים, אלו ארבע אפשרויות וגם הפרסים. לובינסקי טרייד מושלם, מגוון רכבי יד ראשונה ו-0 קילומטרים בעטבות מושלמות. לובינסקי טרייד, אוכל, בירה, אוכל, בירה, אוכל, בירה. 55, אוכל ובירה. אח שלי, תתחיל להוביל, תעבור למסעית איסוזו. איסוזו, המסעית המובילה של ישראל. בלק פריידיי בהייסנס, מסך 4K 58 אינץ' שבמבצע רק ב-2,690 שקלים. Every year we see young foreign players come and flourish under Ariel. What is it about him that brings out the best in you guys? He just have confidence in all his players. He picks out everything in your game, good, bad, but you know he tries to give you great confidence that you play your game and but I mean with structure, but also he has a lot of confidence in everybody on his team. על הקו קרפלס. הדוג שלו בחוץ. 90-77. האם לחולון יש את היכולת ואת האופי כדי לחזור מזה? שמחון. גיא פניני. קליף וייט. 10 לישון ההתקפה. יש עוד הרבה זמן על השעון ברבע הזה. חולון יכולה לעשות את זה. בוא נראה מה עושה קליין. אין נקודות. עברה מוקדמת של קרפלס. אז גלבוע גליל עכשיו בהגנת חילופים, וזה אומר שיש הרבה חוסר התאמה בהגנה, אבל בינתיים חולון לא מנצלת את זה. לא גארד על גבוה כמו שניסו לקחת את קלי, ובינתיים גם לא קליין על קרפלס שיוצא רק עם עברה. יש את הכדור עכשיו 90 נקודות ויש עוד 6 דקות לשחק. כן. ראינו את זה כבר ברבע הראשון, את הקצב הזה. נכון. שמחון. וסביר, הכדור יוצא החוצה, יישאר שלו לעוד 10 שניות. חולון ללא סל שדה ברבע הזה, 0-6. עוד 3-4 לגלבוע גליל, מה אנחנו כמעט 4 דקות לתוך הרבע. לא טוב. או יותר נכון טוב מבחינת הגלבוע. ג'ונס. יאללה, עד שמסרו לו וגם על הרצפה. קרפלס קדימה. מחכים למילר. שם איתו
מנסה לעבור אותו. לידיים של פניני, עבודה טובה מאוד של גיא פניני. ראית מה זה עזרה? שהוא רואה מולו שני שחקנים בצהוב. קליין. פותח את זה ומחטיא. עוד ניסיון. ושוב פעם פצוע. קרופורד מתאושש. ספירת הרגעה בגלבוע. והוא יחזור. קליין מול שופמן, מנצל את זה ושוב נוצב נפגע. תשעים שבעים ותשע, 5:37 על השעון. שופמן. הולכים פנימה, כדור הזה נעטף בידיים. של שמחון חטף שם מכה, הוא צודק שמחון. חטף שם מכה, הייתה צריכה להישאר כעבירה, אבל השופטים גורן מסמן להמשיך. דור שמחון, ג'ונס, מסובב, וויטינגטון מגיע שם לעזור בשמירה עליו, נגמר. ראית בניגוד לפעם הקודמת שהוא עמד שם ולא מסרו לו, אז עכשיו מסרו לו את הכדור, וכשיש עליו שמחון הוא גם מסתדר עם עוד שחקן. יופי של משחק לשון ג'ונס היום. תראה טי-ג'יי קליין עם גארד ולא מוסרים לו, ואז שמוסרים לו, מוסרים לו כדור איטי על הרצפה וזה אות לחטיפה. בניגוד למהלך האחרון, וכבר ראינו שהסתיים בסל, ששמחון מסר כדור יפה וחד באוויר לשון ג'ונס. עוד הזדמנות לבחור את השחקן המצוין במשחק הערב, 0-5-5, 4 פעמים 9, 2-5-5, וגם יש פוסק. שלי, תתחיל להוביל, תעבור למשאית איסוזו. איסוזו, המשאית המובילה של ישראל. לא לשכוח, המחזור מתחיל בבית. תמיר. בוים, בוים, מנדלבוים. עכשיו גם בנתיבות, שיהיה לכם לילה טוב ממנדלבוים. דקות אחרונות של משחק. ראית מה זה שהוא רואה שני צהובים? תולך את זה לשון ג'ונס, מגיע קליין, חזרה פניני. שמחון רוצה את הכדור. תולך לפנימה. קליין שם במאבקים עם מילר. אז יכול להיות ששמעו את מה שאמרנו, וכל פעם שהיה כדור אצל גארדי, מי זה היה הגארד האחרון שהכדור היה אצלו, הוא ראה שני צהובים ובאה עזרה, וזה עוד איבוד כדור. קצת כדור. יכול מכניס. לא מצליחה להתקרב. כל התקפה עד השניות האחרונות, הכל הולך כל כך קשה. שמחון חייב להעיף את הכדור, נגמר השעון ונכנס, אבל בוא נגיד, בלית ברירה זרה. כן, אבל הצליחו להוציא את הכדור מהיד של וייט, ומייט מצא שחקן פנוי. 18 נקודות לעמית שמחון, יופי של משחק גם לו. נכון. ההפרש יורד ל-6. מילר, קופץ אוויר, מאבד אותו. זה של חולון, זה הרגע לחזור.
מילר מנסה לקחת את פניני, תסתכל איזה ניסיון, ועם יד ימין, הופ, צריך לקחת אותה כדור, ופה, כדור נוסף, חוץ, כדור עובר. יאללה. אז פנימה, פינס, יומש, קליף ווייט עם החדירה, ואנחנו למשחק פתוח לחלוטין, 4-3-44 לסיום. אמרנו בתחילת המשחק, גלבוע המשחקים שלה באזור השלוש הפרש, צימח לחוטף את הכדור, מגיעה האחרונה ביד אדומה, זה של חולון, וויטינגטון מוציא את זה. אז שוב, בניגוד למחצית הראשונה, וכמו ברבע השלישי, חולון את המומנטום מנצלת להגנה טובה, ופה סימחון מונע את הכדור, וכשהולך, אז הכדור נשאר גם בידיים של חולון. הקהל של חולון בטירוף עכשיו. ועד עכשיו גלבוע גליל הצליחה לעמוד במומנטום, פעם אחר פעם במומנטום חולוני, בואו נראה הפעם. יש זמן לספק. הסקור של חולון במחזורים האחרונים. הערב היא כבר עומדת על 86 נקודות. מבחינת הצופים, משחק מהנה. נכון. חליף הכניס את הכדור. עולה ההתקפה הזו של חולון, כפי שתלמד אותנו לאן זה הולך. זה יהיה קליף ווייד, והשאלה אם יצליחו להוציא לו את הכדור מהיד. לוקח את זה קליף, אל הטבעת, לא נכנס, ג'ונס חודף את זה, וקליין שם איתנו לסל. יש נקודות, גם עבירה, חולון נצמדת לגלבוע. פי.ג'יי קליין לא בפעם הראשונה במחצית הזו, שם לריב ההתקפה, עורב, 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 מקבל וזוכה בפאול בסל. יופי של עבודה, חבר'ה. בסוף זה שלא קופץ זוכה בכדור, ואייזיק יודע את זה. הוא יודע את זה עוד פעם. וויטינגטון. קרופורד. וויטינגטון. שוחמן לוקח מרחוב, לא נכנס, ג'ונס מנסה להגיע, זה בידיים של סימחון, חולון יכולה לעלות עכשיו ליתרון, 90-89. הכדור הזה נעדף החוצה על ידי קלי. שי הוזמן וגור שלף במגזין הכדורסל של ישראל. אני לא מבין כלום. לא, ניס הזה שלא מבין כלום. אל תסתכל עליי עם המבט הזה. חמישיות, שלישי אחרי חדשות הספורט בערוץ הספורט של ישראל. קליף ווייט עם 14 נקודות, 6 אסיסטים, רבע אחרון נהדר. כן, זה גם העניין הזה שהוא חוזר לכושר, וגם הוא בעצם מנהל משחק, את ההחלטות הטובות, ואתה אומר, 6 אסיסטים, חדירות, וגלבוע גליל מנסה, ולפעמים גם מצליחה להוציא לו את הכדור מהיד, והוא מוצא שחקנים פנויים, כמו זה, הנה ארצי בא לעזור, וטי.ג'יי קליין מפנה את השטח, ומסירה יפה לשלשה של סימפטון. תשעים, 89, שעון, 2:49 לסיום. הקהל החולוני במצב עמידה. אתה לא יכול להוריד הילוך כשיש לך כזו דחיפה של קהל. ויש מומנטום חולוני בדיוק ברגע, נכון? אבל תשים לב, היה מומנטום בגלבוע גליל למדו בזה. היה עוד אחד, שוב פעם, עכשיו עוד מומנטום. עוד הסיסחון, מרחוק, לא נכנס. לא נשבר המחסום הפסיכולוגי, גלבוע עדיין ביתרון.
ארצי. טעות שם בהגנה של חולון, והנה התיקון. פניני שם עזב. ופה אמר כולם גרג וויטינגטון. פניני עזב את השחקן שלו לשבירה כפולה במטרה לעזור למזלו, שוב מנהיגי, אבל גם פה עם ההתקפה. מרים אזורית, שניים מלפנים, שלושה מאחור. ואין מי שישבור את זה באמצע הצבע. תבין, הוא כל הזמן משנה. זה שמירות לחץ, זה פתאום הוא עובר לאזורית בזמן קריטי, שתי דקות לסוף. זה מצליח לבלבל לשנייה את ההתקפה. קרופורד. וויטינגטון עובר את דרכו אל הטבעת. כמה אופי יש לגלבוע. באמת, ואיזה משחק חכם. וקרופורד שם לא מתעקש, רואה את וויטינגטון עם גארד על הגב, נותן לו את הכדור, שים לב, הוא מזהה את זה, וכולם מרווחים את ההתקפה. שתי התקפות לשתיים, כלילות אפשר להגיד. קליבלנד, לוס אנג'לס לייקרס, 3 לפנות בוקר בין רביעי לחמישי, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. רגע, וויטינגטון עם 12 נקודות, 4 רצופות, הנה השתיים הראשונות. אני בהתקפה, ופה כמו שאמרנו, השמירה של וואט עליו. אז הוא עם 12 נקודות ו4 ריבאונדים. זה משחק סולידי, כבר ראינו ממנו משחקים טובים יותר, אבל זה יפה לראות כמה שכל השחקנים, לא כל השחקנים, אבל רוב הסגל של גלבוע גליל בעניינים. אריאל בית הלחמי עושה חילופים, הלוך ושוב, ועדיין בתנועה מתמדת, וזה נראה טוב. ארבעים ותשע על השעון, 94-89. סמכון יכניס את הכדור. קליף וייט איתו, שון ג'ונס, פניני וקליין. שוב אזורית, לפחות מראים. הנה קליף, לוקח את הזריקה, עבירה עליו בזריקה, שלוש זריקות, קרופורד עושה אותה. קרופורד עבירה שנייה. אתה מסתכל עליי, זה... אין מה לעשות, זה... יכול להיות שלא הייתה עבירה, אבל אתה יודע איך זה. כמו ששריקות נשרקות בגלבוע גליל, כשהם מרביצים ורצים וקופצים ועושים גליצ'ים, גם פה לפעמים יש שריקות כאלו, ואריאל בית הלחמי יודע את זה. קליף וייט על הקו, 3-3 עד עכשיו, מן הקו 15 בטוטל. מרים את הכדור. גבוה מדי. חולון עכשיו עם קליין. קדימה פניני, דקה 25. מעביר את זה לקליף וייט. משחק פתוח לחלוטין. האם חולון מצליחה לעקוץ את הגלבוע שהובילה כל המשחק? אנחנו בשוויון. שוויון. 94. דקה 0-9 לסיום. מסירה יפה של טי-ג'יי קליין. לא היה בטוח בזריקה שלו, אבל תראה את החדות במסירה. וקלי, עד שהוא מגיע, זה כבר בפנים. שוב, מפעילים יפה את שון ג'ונס. 18 נקודות. זמן לפתור את החידה שהצגנו לכם לאורך המשחק כולו. שאלנו אתכם מי מהשחקנים הבאים לא שחק בשתי הקבוצות. התשובה היא ג' עמית בן דוד, אחד מכן שניחש נכונה, גם זכה בפרס מתנה. הוגו בוס, דיוטי פרי נתב"ג, חנות ללא מע"מ. הוגו בוס. אלדן. תמיד מנצחים, כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן.
קיה סטוניק החדש, מ-107,900 שקלים. ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. עזריאלי, לימודי הנדסה באווירה ירושלמית. עזריאלי, המכללה האקדמית להנדסה ירושלים. אנחנו ברוב הביקורים שלנו כאן לא יצאנו עם ניצחון, חוץ מהביקור האחרון. אתה צריך להיות בסיס שלך לאורך כל המשחק, גם בריכוז, גם בלהבין את המומנטום, ובעיקר לשחקנים החדשים שלנו, לדעת מול מי אנחנו משחקים. זה קבוצה עם יכולת קליעה לאורך כל השנים של דן, היו פה קלעים והרבה שחקנים שעושים נקודות. וצריך להתגבר גם על העניין של הקהל, וכמו שאמרתי, זה ריכוז של 40 דקות. חזה את הנולד. פעולות קטנות ויפות של טי-ג'יי קליין, גם בריבון התקפה, גם פה באסיסט. גלבוע עם שוחמן, עם מילר, עם קלי, וויטינגטון, וקרפלס. גם דן שמיר חזה את הנולד, כי הוא חיכה לשון ג'ונס, והוא פה עם 18 נקודות. גלבוע עכשיו להתקפה עם מילר. דקה אחרונה של הכרעה. הולכים לקלי, איזה מהלך נהדר שלו, איזו סיומת. איזו תנועה של שחקן קבוע וחזק. 20 נקודות, 10 כדורים חוזרים לג'יימס קלי. וואט. הוא רוצה להכריע את המשחק, הוא רוצה לקחת את המשחק עליו, מוריד קטנה שם, לשון ג'ונס, אסיסט גדול שלו. סיונתי לשון ג'ונס. יהיה עוד כדור לחולון, ואם יהיה פה סל, יהיה כמובן טיימאוט. מזכיר שמבחינת עבירות לחולון יש עוד עבירה אחת לתת. נכון, אם יהיה סל, יהיה טיימאוט. לגלבוע אין עבירות לתת. מילר. ג'ונס עבירה. זאת העבירה, דן שמיר. ביטל את פסק הזמן. היו 4 שניות לישון ההתקפה, 4.7. עכשיו זה ישיר. חילופים מהירים אצל אריאל בית הלחמי, קרופורד חוזר. קלי ירד. העבירה הזו בעצם מבטלת את הכדור שהיה צריך להיות לחולון, כדור אחרון. למה הוריד את קלי? כי הוא רוצה שני גארדים, שני הגארדים הזרים, היוצרים שלו על הפרקט, קרופורד ומילר. למה את קלי ולא את ויטינגטון? נשאל אותו בסוף. הבדל של שנייה וחצי בין השעונים. קרופורד. 7 שניות להתקפה, 6, 5, 4 שניות, שוויון 96. קרופורד מסתבך, לוקח זריקת התאבדות, הכדור הזה בחוץ, ואנחנו בהערכה. ניני אומר, לא יכול להיות, יש לנו שנייה. הגנה נהדרת. ניני צודק, יש לחולון עוד שנייה. הגנה נהדרת של סימפון. היה הפרש של 2.4. הנה, תשמעו את ספר. 2.4 בתחילת המהלך, אני רוצה לראות. היה 16.4 ו-14. תראו את ההבדלים בין השעונים. שעון האדום, שעון ההתקפה. שנייה, יש לי שנייה וחצי. הנה הזריקה. עד שתי שניות. אני רוצה לנקודה שנדלק על עד הצהוב. מה שקובע זה על עד הצהוב, אומר ספי שמש. אפס תשע, אפס תשע, אומר ספי שמש, תשע עשיריות. אפס תשע, אפס תשע. יש אפס תשע, אפס תשע על השעון. פסק זמן, דן שמיר. טיימאוט, אפס תשע על השעון, אפס תשע. אפס תשע. אוקיי, אנחנו צריכים לקחת ולשוט. אוקיי? Time to catch and shoot. Simchon, you're here. Nini inbounding. Set this. Okay. You're setting the flare screen. Okay. Kelly, quick for the back screen. Yeah. Okay. Throw wherever you have it, Nini. If you have a skip, this is DA. DA goes for the lob. TJ. No, TJ, you
Khalif goes off the screen and TJ, you sleep inside. Yeah. You sleep inside. Yeah, hey, they will switch this. I know. Will switch. So you screen. So wait. TJ, if you don't have nothing, clear. Run for the lab over here. Okay. Okay. I TJ, might hit you. TJ screening. And Khalif, you catch and shoot. We got time to catch and shoot. Okay, catch, finish. Let's go. You need to be... פסק הזמן של דן שמיר. אז קודם כל חולון מקבלת פה מתנה, כי לדעתי... תסביר. לא, אין פה שום סיבה לעצור את השעון 0.9. זה, ואם כבר... כי הנגיעה הייתה ביד של קליין, הוא עדף את זה החוצה? טי-ג'יי קליין עדף את זה, ולא היה שום דבר, למה צריך לעצור? ממתי עוצרים שהכדור בסוף שעון 24? סוף שעון 24, הוא עדף את הכדור טי-ג'יי קליין, יצא החוצה, לדעתי, אולי אני טועה. ומה דן שמיר רוצה? דן שמיר רוצה כמה חסימות, ולוב זה בעצם מסירה קשתית מהוצאת החוץ. הוא אמר, חוזו של ספר שמיר, בכל זאת הוא הלך אל המון איתו, הוא ראה את זה, גם יארי ריינית שיושב כאן במזכירות, גם הוא ראה את זה. זה גם נכון. בוא נראה שוב. בוא נראה, תראו את השעון. הגנה הנהדרת של סימכון אגב. קופרוד לוקח את הזריקה. זה לא נוגע בכלום, אין שום סיבה לעצור. קליין עודף את הכדור. נכון, אבל אין שום סיבה לעצור את המשחק. אם הכדור היה מגיע לידיים של גלבוע גליל, היו עוצרים, והיו אומרים 24 שניות, אין שום סיבה לעצור את המשחק. אבל, אמרתי לך, כמו שגלבוע גליל מקבלת שיפוט ביתי לפעמים, לא תמיד, זה חלק מהעניין. מנסים לכוון את השעון כאן על 9 עשיריות. החוק אומר שזו הפרה של 24 שניות של גליל, כי הכדור לא הגיע לסל. הלו, תקשיב, זה נכון. אם היה מקבל כדור... אם הכדור נוגע בטבעת, אתה צודק. רגע. שנייה, גור, אם הכדור נוגע בטבעת, אתה צודק. ברגע שהכדור לא נגע בטבעת ב-0-0, ההתקפה מתה. קודם כל, יכול להיות שאתה צודק, אבל לדעתי, אם הכדור לא נגע בטבעת ולא הגיע לגלבוע גליל, לא הגיע להם הכדור. אבל לא משנה, זה כבר לא משנה למי הכדור מגיע. גור, ברגע שהוא לא נוגע בטבעת, זה מת. מת, הכדור מת. יהיה משחק, יהיה עוד משחקים השנה כנראה. ואני אראה לך שהכדור לא מגיע, ולא עוצרים את המשחק. אין השתלטות מיידית של קבוצת הגנה. טוב, בוא נהיה עם 9 עשיריות הללו. ניני יכניס את הכדור. מי מגיע לקבל? מרימים את זה למעלה, לידיים הלא נכונות. והערכה, שוויון 96. הודעות וחוזרים. האמריקאית, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. נבחרת ישראל במוקדמות גביע העולם. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. יופי של משחק יש לסימפון, זה לא רק בגלל הסטופ ההגנתי האחרון וגם לא בגלל ה-18 נקודות. אז בגלל מה? הוא מעורב, הוא שומר, הוא מונע כדורים, הוא עושה עבודה טובה בשני הצדדים, ובהחלט הוא אופציה לשחקן המצטיין. קיבל הרבה ביטחון מהעובדה שהתחיל בחמישייה, לקואן ג'ונס לא משחק, ראינו את שתי החדירות הראשונות שלו במשחק, הוא המשיך ויכול להיות טובה. אנחנו לקראת 5 הדקות של הערכה. קליין שם מקבל טיפול, תראו את המספרים של עמי שמחון, המשחק הכי טוב שלו, העונה. ושובר את האגדה שאומרת שחקן שמקבל פרס בתחילת המשחק, מפשל את המשחק.
מיד אחרינו יוון נגד אסטוניה במסגרת גביע האומות בכדורגל. אצל מי המומנטום? היה חולוני, קצת נרגע עם העניינים של המוניטור והטיימאוטים וההפסקה בין המשחק להערכה, וכנראה שהוא גם יחזור להיות חולוני. בוא נגיד שחולוני הצליחה להוציא הערכה. מירב, אנחנו רוצים לשמוע את הדיווח שלה. דן שמיר קצת מסדר את ההתקפה, עושה התאמות בהגנה ואומר לשחקנים שלו, כרגע אנחנו חייבים לשחק חכם בלי טעויות. גלבוע להתקפה עכשיו. קופות משאיר את הכדור שלו למילר. ג'ון שם מנסה לגנוב את זה, לא יכול. כדור זה יוצא החוצה, יישאר של גלבוע לשלוש שניות וחצי. פה דיברנו על ההגנה של סינכון ובכלל ההגנה של חולון. הרבע הרביעי, זה היה הרבע היחידי שהצליחה להוריד את גלבוע גליל מתחת ל-20 נקודות, 17 נקודות. קלי מקבל את זה, שתי שניות, שנייה, מעיף את זה, ומחתי, ואין ריבה. ג'ונס מחזיר את זה לוואט. צריך לקחת את זה. ג'ונס, עוד כדור חוזר אחד. בין שני אדומים, אבל לא מצליח למסור לידיים הנכונות. ניסה להוציא החוצה היה שם. קרפל. מה הם מתקשקשים עם הכדור? שמונה שניות להתקפה שעדיין לא החלה. ולכן לוקחים את הזריקה הזו שנגמרת ככה. הכדור קצת נתקע אצל קלי, וזה בעצם גמר את ההתקפה. וויטינגטון עומד לחזור. מבקש חילוף. וואט. די, שתי שניות. שם את זה עם שקט נפשי, ביד שמאל, בסירה יפה פנימה, ואני אומר לך שוב, הוא עושה פעולות קטנות ויעילות, הוא יוצא מהכלל ברגעים האחרונים. קרופורד מדויק לשלשה. גם הורידו לו את הפנים וגם נתן שלשה. 99-98 לגלבוע. שתי דקות בהערכה כבר מאחורינו. הליפואנט. מקבל. מסתבך עם הכדור הזה. מחפק אותו חזק חזק. הגודלים למעלה. שלוש שניות. כדור חולון. חילופים. וויטינגטון על המגרש. מילר יורש. לוקח את הזריקה על הכדור שלו בחוץ לקליף וואט. טיים 25 לסיום המשחק. קרופורד מעביר את זה לקלי. עוד ניסיון אחד. זה בידיים של חולון. שון ג'ונס צריך לעבור את החצי כבר. עובר. זה הקבוצות מאוד מוססות בהתקפה, אבל גיא פריני אחד עם כל כך הרבה ניסיון חי בשביל הרגעים האלה. 101-99 חולון. אתקינס עומד לחזור את זה לדן שמיר. קרפלס נעצר בעבירה, ליין מוריד אותו. אז אמנם שתי שלשות בלבד יש לו, אבל כרגיל השנה, בזמן. חילוף.
מסוימת שהגיעה, אנחנו כבר בעולם. קרפלס על הקר, מחטי. 6 נקודות לקרפלס, אבל מהקו זה הולך פחות טוב הערב. דקה 40 לסיומה של הערכה, 101-100 לזכות הפועל חולון. עכשיו עם ההתקפה קליף ווייט שולח את זה לפניני, עובר, עובר מצוין, גיא פניני, האיש לרגעים האלו. טווח שלשה, קרופורד, האם גלבוע הולכת לשלשה? פניני שם מנסה לצחות עד רעס, אפי שמש מזהיר אותו. הכדור יישאר של הגלבוע. חילוף מהיר, מילר ייכנס אצל בית הלחמי. שפי שמש בא לראות של מי הקדור. רוצה את הזווית הזו. תגיד, אחרי שעברת את למוניקה ביום חמישי, אתה מתלונן על ספי שמש? לא מתלונן, לא מתלונן. לא מתלונן. לא, אתה עושה לי כזה פרצוף שיש לך תוכנית בוקר. 103-100. דקה 0-9 על השעון. הנה ההתרוממות, הכדור הזה בחוץ, עדיפה, צמחון מגיע לכדור הזה. פולון ביתרון 3 וכדור. דקה אחרונה של הערכה. שניים תוקפים עכשיו את קליף. עבירה. שעון, 53 שניות, 2 עשיריות. חולון כבר מתחילים לחגוג, אבל יש עוד מספיק זמן לגלבוע להפוך את זה. קליף צריך לשים כאן לפחות אחת כדי להיות בטווח 2 התקפות. אתה מבין? עד לרגע הזה 5 מ-5 היה לו. זולג החוצה. את המושג זליגה? יס. עוד כדור אחד שלו. הנה, נשיג את זה. 4 הפרש. הלחץ עכשיו הוא על האדומים. הנה מגיע השלשה, וזה נכנס, סל ענק. בריינט קרופורד. אתה באמת חשבת שנגמר המשחק? אני לא חשבתי. 104, 103, 40 השניות האחרונות. חולון עכשיו מצליחה לעבור את החצי. זהו שמחון, אל הטבעת, בחוץ. מתחת לסל, אתקיץ. יש לו נקודות, גם עבירה. תסתכל את הפרצוף שלו. תזכירו שהוא עשה פאול וסל 35 שניות לסוף. איזה חילוף של דן שמיר, נתן לשון ג'ונס לנוח, עם איזה טטקיס. הוא גם מפנה את הצבע, וגם הולך לרימה התקפה, עם פאול וסל. ושש, 103. ביקשת תוצאת NBA, קיבלת. ברור. הם שומרים את ההגנות לפלי אוף. אדקינס, מדויק. פסק זמן. אריאל. אריאל בית הלחמי, בוא נשמע אותו.
חזרה, 35 שניות, שתי עשיריות. לישון ההתקפה, שוחמן יכניס את הכדור, 107 חולון, 103 גלבוע גליל, מילר לשלוש, בחוץ אתקינס, ויש של הפועל חולון, שצריכה לא לעשות שטויות, לקחת המשחק הזה, זה בידיים שלה. 27 שניות האחרונות, מעבירים את זה לגיא פניני, המשכו את השעון כמה שרק אפשר כדי לגמור את זה, הנה מגיעה העבירה של שוחמן והקהל, הסגול מתחיל לחגוג וגיא פניני אומר תודה האיש בערכה לעבור חולון חמש נקודות שזה הביא אותו לפה, לא? לגמרי תן לילדים קצת לשחק, אתה יודע, 40 דקות עושה שני סלים שלום שלום מי מצטיין? שון ג'ונס? אני חושב סימפון, אבל אתה מחליץ. גם סימפון האמת. השניות האחרונות גלבוע בניסיונות אחרונים להציל משהו אבל זה מעט מדי או מאוחר מדי 109, 106 עבירה על קליף ווייט צריך לקלוע אחת כדי לגמור את העניין באופן סופי ומוחלט הוא שומד להיכנס וואי, גומר עניין 110, 106 להפועל חולון כדור שני של גליל כמור נכנס ארוש במקום קליף ווייט 22 נקודות 10-11 מקו העונשין יופי של משחק לקליף ווייט וגם 9 אסיסטים שוחמן לוקח את זה הכדור הזה בחוץ שתי שניות ושלוש עשיריות על השעון קייט ניני בלחיצות ידיים לחברים הקהל הסגול מבסוט, ניצחון יפה מאוד לחולון תקרא רוב דקות המשחק ובדו ספרתי אבל אתה יודע עם האווירה פה והקהל והלחץ והמומנטו ובוטו והגיא פנימי בערבה כן, אבל במחצית השנייה חולון ניצלה את האנרגיות האלה להגנה טובה, באמת להגנה טובה 17 נקודות יוצרת את הגלבוע ברבע הרביעי ובערכה כבר הרוח מהמפרשים של הגלבוע יצא סיום המשחק 112 הפועל חולון 106 גלבוע גליל קרב כדורסל גדול היה לנו כאן הערב האופי הקהל הביתי האולם גורמים לכך שאת הערב הזה למרות שגלבוע הוביל רוב הערב הזה חולון זו שמנצחת לא הגנות גדולות כמו שכבר אמרנו וסקור גבוה כמו שאנחנו רואים גלבוע גליל תמיד או לפחות עד עכשיו העונה ובעונות קודמות כיף לראות חולון קבוצה ביתית טובה מאוד עם הרבה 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 אנרגיות מהקהל ומנצלת את זה היום יפה מאוד אנחנו ממהרים לגביע האומות יוון נגד אסטוניה שם כבר משחקים 112-106 כאן אצלנו תודה רבה לכל הצוות תודה לכם שצפיתם בנו ערב טוב, המשך צפייה מהנה
מלחמה עד השנייה האחרונה, מה בסוף עשה את ההבדל לטובתכם? לגמרי, רק מלחמה והאנרגיות של הקהל הזה, מה שהוא עושה באולם הזה, זה מטורף. אני חושב שזה הדבר שהחזיר אותנו למשחק מחצית שנייה והגנה, ובאמת, עשינו את זה הכי קשה שיש, אבל הכי שמחים שיש שניצחנו את זה. אישית, שבוע נהדר, 18 נקודות היום, אתה מרגיש שמצאת את תפקידך בקבוצה הזו? כן, אמרתי גם לפני זה שפחות הלך, לפעמים זה בצד ההגנתי, לפעמים זה בצד ההתקפי. שמח שאנחנו מנצחים, אנחנו נראים טוב, וזה מה שחשוב. כמה שמח שאתה בקבוצה של גיא פניני במאני טיים? גיא שחקן ענק, תמיד הוא קולע את הזריקות קלאץ' ואנחנו שמחים שהוא איתנו, מאושרים. הצלחתם להתאושש גם פה, גם באירופה, מה אתם צריכים לעשות בשביל להמשיך את המומנטום הזה? אנחנו צריכים לטפל בעצמנו עכשיו, לעשות הרבה קרח בכל הגוף, ומחר אנחנו טסים לפריז. תודה רבה. תודה לכם. אני אמרה דרך. הובלתם בדו ספרתי, בסוף נאבקתם עד השנייה האחרונה, מה עשה את ההבדל פה? נתנו משחק גדול, היה פה משחק מדהים, אווירה, כיף לא נורמלי, למרות שהפסדנו, באמת.